אז מה רמן הדוגמה הוא נותן? החכם מהשמש בחום הכי גדול הולך ויושב מתחת לעץ בצל. הוא לא יוצא יותר לשמש. הטיפש מהשמש מת מחום, בא לצל, יושב רגע, יוצא לשמש, רץ בשמש, מחפש עוד פעם צל, יושב קצת בצל, יוצא לשמש, מחפש עוד קצת צל, יוצא לשמש, החכם נשאר בצל. בצל. וככל שאתה נשאר בצל, ברור שאין לך שום רצון לצאת לשמש, להישרף. אז אם נסכם, מה זה אומר? מה האדם יכול לקחת מזה? זה לראות שכל עוד אני מאופנת מהדמיון, מהפנטזיה, אני אשקיע בה. זה לא, זה, היא תוביל אותי. בגלל רק דבר אחד, וסנה. התנאיה שהיא תאונה באנרגיה שדורשת את תשומת הלב ממני והיא דורשת פעולות ממני. כשהווסנה הזאת תיחלש, לא יהיה לה יותר כוח. ואז לפחות התודעה תהיה אותנטית וכנה ותראה איפה המקומות, איפה הווסנות. ואז היא תוכל להגיד, אוקיי, זה וסנה וזה וסנה וזה וסנה. אני לא מנסה להיפטר מהווסנה, אני לא יכול. אני רק אתחיל לראות מה זה גורם ומה הפגמים ואם אני לא אקח פעולה. ואם אני לא אמקד את תשומת הלב, מה הכי גרוע שיקרה, ומה אני מפחד שיהיה, ולא כל הרעיונות האלה, מי אני? ואם אני בכלל כל הווסנות האלה, כשהם מופיעים. אז זה מאפשר לתודעה להיות בוגרת יותר, בשלה יותר, זה הכל. כי הכוח הוא מתעתע. אז ככל שאני רואה שזה לא אמיתי, מה קורה לזה? זה נחלש ונעלם. אז למרות שאולי אני מפחד לראות שזה לא אמיתי, אם אני אתחיל לזהות מה אני באמת חווה כשאני רואה שזה לא אמיתי, אני חווה בדיוק הפוך ממה שאני מפחד שיקרה. אני חווה חופש ושחרור במקום להיות לקוד בזה, ועדיין פחד מנהל אותי, או התגובתיות, או סבל. כל מיני דמיונות שמובילים אותי לסבל, או גורמים לסבל. כבר 12:10, רוצים לשתף משהו? אז שאם מישהו צעיר יותר ועדיין, או יש לו כל מיני דמיונות ועדיין פנטזיות שהוא רוצה לממש, זה בסדר, תמשיכו לעשות עבודה. כי גם בחלום יהיה יותר, זה ירקח את החלום אם עושים עבודה. כן? זה מרקח אותו. כי בחלום יש דבר אחד קורה. סובלים. אז לפחות זה ירקח את החלום. מהסבל. כן? עד שמבינים שאפילו הסבל הוא לא אמיתי. ושהחלום הוא לא ממשי, וזה בכלל לא משנה. זהו, נעצור. תודה רבה.